כשאתם נכנסים לקזינו, ממול יושב כמובן הדילר, נקרא דילר באנגלית, המחלק בעברית. לידו יעמוד אינספקטור, שהוא מפקח על הדילר. הוא מפקח על המשחק בעצם, גם על המשחק שלכם, וגם על הדילר שלא יעשה טעויות. חוץ מהאינספקטור יש מפקח עליו, שנקרא פיטבוס, או אחראי משמרת. אחראי על המפקחים. במקרה אם יש איזו בעיה, ניגשים אליו או קוראים לו, הוא מתקשר להנהלה. על הפיטבוס יש עוד מנהל, שהוא נקרא פלור מנג'ר, מנהל הקזינו בעצם. הוא מסתובב בין כל השולחנות, המכונות משחק, הוא אחראי על כל הקזינו. עליהם יש את ההנהלה שהיא כמובן מפקחת בעזרת המצלמות שיש בכל קזינו. מצלמות מסתכלות על השולחנות, מסתכלות על העובדים, מסתכלות על השחקנים, שלא תהיה תקלה או שלא יהיה איזה רמאות. כשיש לכם בעיה, אתם דבר ראשון מתייחסים עם הדילר, אם יש איזו בעיה רצינית ולא מצליחים לפתור, מדברים עם האינספקטור, אם לא, ככה הלאה. טוב, על הסימוני המשחק או הז'יטונים או הצ'יפים, יש סכומים שהם קובעים את הערך של ההימור. $5, $10, חצי דולר, כל סכום שאתם יכולים להמר. השחקן מניח את ההימור שלו בקופסה, בבוקס, ואז הוא מקבל קלפים. כדי לקבל קלפים, אתה אמור להמר. כדי להמר, אתה צריך לשים הימור. אתה יכול לשחק על כמה בוקסים, עם השולחן ריק, עם שחקנים אחרים. אתה יכול לשחק על בוקס אחד כמובן, ואתה יכול לשחק על הימור אחורי. לשחקן שמשחק, אתה בא ורוצה להשתתף בהימור שלו, אתה סומך עליו, אומר הוא שחקן מצוין, אתה שם הימור אחורי, לא שייך להימור של השחקן, הוא יכול לשים הרבה ואתה יכול לשים קצת, ואתה משתתף, הוא נותן את ההוראות לדילר, למשוך, לפצל או להכפיל. ההימור שלך מקבל את הרווח או את ההפסד ביחס להימור. הקזינו, יש לו את האפשרות לתת, לא תמיד הם נותנים, האפשרות של סרנדר, קנייה. קיבלתם קלף לא טוב, שני קלפים לא טובים, הקזינו עובד עם קלף חזק. ניתן להיכנע בשלב הזה, להפסיד חצי מההימור. אם שמתם $10, מקבלים $5 חזרה, הקזינו לוקח 5, והיד שלכם נגמרה. זה אומר שקנייה, כי אתה חושב שהמשך המשחק שלך רק יגרום לך להפסד יותר גדול, של כל ההימור. לכן רצוי להיכנע. עוד חוק שיש בקזינו, ברובם, בכולם בעצם, שברגע שהקזינו מחלק לעצמו אס, הוא נותן אפשרות של ביטוח, אינשורנס. כתוב את זה גם פה. אינשורנס משלם 2-1. בלנצ'ק משלם 3-2. הכוונה של אינשורנס היא לא בדיוק ביטוח. זה הימור צדדי שלא נותן שום דבר לגבי ההימור שלכם. הוא לא קשור לקלפים שלכם. יש לכם 20, וביד השנייה שאתם משחקים יש 10. אתם אומרים אני אעשה ביטוח. הוא לא מבטח את היד, הוא לא קשור בכלל ליד. אם תפסידו תרוויחו, הוא לא שייך להימור. ההימור של הביטוח אומר, אני יכול לשים חצי מסכום ההימור, והדילר יצא בלנצ'ק. אני אומר, הדילר יצא בלנצ'ק, אני שם חצי מההימור המקורי שלי, ואם הדילר מקבל בלנצ'ק, אני מקבל 2-1. אני מקבל את ההימור המקורי חזרה. זה הכוונה של ביטוח, אתה מבטח את ההימור המקורי. אתה לא מבטח, אתה מהמר הימור צדדי. ההימור הזה גרוע לשחקן. לשחקן שלא סופר קלפים ולא יודע בדיוק מה המצב שכרגע נמצא במהלך החלוקה, לא טוב לעשות אינשורנס. הימור של הקלף הבא של הדילר יהיה 10. זה כל האינשורנס. אני מהמר
הקלף הבא של הדילר יהיה 10. יצליח, לא יצליח, 1 ל-2, יצא פחות, בגלל זה הם נותנים את האפשרות הימור הזה. בספירת קלפים במצב מסוים, יש מצבים שמגיעים שרצוי לעשות אינשורנס. כי מספר העשיריות הוא גדול ביחס למספר הקלפים, ואז יש סיכוי יותר טוב שהדילר יקבל בלייק-צ'ק, ורצוי לעשות אינשורנס. זה קשור כבר לספירה, מצב יותר מתקדם. באופן כללי, לכל מצב של הדילר יש קלף אחד. לשחקן יש 2 קלפים. יש רק תשובה אחת נכונה. והאפשרות הכי טובה היא האפשרות הנכונה. אין 2 מצבים שלמשל לשחקן אחד יש, לדוגמה, אז 7, שחקן שני יש לו 10, 6, 5, והוא, השחקן השני מסתכל מה עושה השחקן הראשון כדי לדעת איך לשחק. אין לזה שום השפעה. השחקן האחרון לא קובע שום דבר. מה שיצא לשחקן הקודם לא קובע לגביך. התשובה שלך היא רק אחת, אין 2 תשובות. יש המון תשובות, אבל תשובה אחת נכונה. אם תתנו את התשובה הנכונה, שזה נקרא הטבלה הבסיסית Basic Strategy, אתם במצב של חיסרון מול הקזינו עדיין. אתם לא סופרים קלפים כרגע, לא יודעים מה המצב בחבילה, אתם במצב של חיסרון של 0.5% מול הקזינו. כאן אקראי שבא ונותן סתם תשובות שלא יודע בדיוק את המשחק, או שיודע בערך, לא יודע את הטבלה הבסיסית באופן מושלם, יש לו חיסרון שבסביבות 2.5% מול הקזינו, תלוי בחוקים. לקזינו יש לפעמים חוקים שמקלים או מקשים על השחקן, אתם תראו את זה בהמון מקומות שונים, מקומות אחרים. יש אפשרות שהם לא נותנים אפשרות קנייה, סרנדר. יש אפשרות לעשות סרנדר, אבל לא מול אס. לפעמים הדילר כן ימשוך ב-17, אלא אם כן זה 17 שמורכב מאס וקלף קטן. אס ו-6 או אס ו-2 ו-4, הוא ימשיך למשוך. זה חוק שלא לטובת השחקן, אם רואים כאלה שולחן, לא כדאי לשחק, קצת מוריד מהאחוזים של השחקן. יש עוד כל מיני חוקים של הימורים צדדיים של אובר-אנדר, שהם נותנים אפשרות לשחקן להחליט אם הוא יקבל 2 קלפים ראשונים מעל 13, מתחת 13. חוקים משונים שהם בדרך כלל, מי שלא יודע טוב טוב את ספירת הקלפים, שלא יתעסק איתם, כולל, כמו שאמרנו, ביטוח. אין לעשות ביטוח אם אתם לא סופרים ואתם לא יודעים שהמצב הוא מצוין לביטוח, או המצב הוא חיובי לביטוח, אז לא לעשות אינשורנס, כי אתם תפסידו יותר מה שתרוויחו. זהו. באופן כללי, למושגים למתחילים, חוקי יסוד. בשיעור הבא נתחיל ללמוד איזה תשובות לתת, מה צריך לעשות מול כל מצב של הדילר, מה עושה השחקן. תזכרו שאלה תשובות היחידות שנכונות. תשובות אחרות, אתם תפסידו. יכול להיות שתהיה תשובה שבה 80% אתם מפסידים, אם תיתנו תשובה אחרת, אתם תפסידו יותר. פשוט מאוד. התשובות הן לא תמיד לנצח, אלא לפעמים זו התשובה הכי פחות גבוהה, כדי לא להפסיד יותר. זה מה שצריך לעשות. ולקבל את זה כאילו אין ברירה. אני ראיתי אנשים שבאים עם טבלאות של החוקים הנכונים ועושים שטויות. לא נותנים את התשובה הנכונה. ולשאלה שלי למה, יש לי הרגשה. והוא ייקח, והוא לקח, והאחרון לא יודע לשחק. אין טעם. יש תשובה אחת נכונה לכל מצב של שחקן מול הדילר. ואת התשובה הזאת אני אגיד לכם, ולא סוד, היא ידועה, אפשר למצוא את הטבלאות האלה באינטרנט בלי בעיה. פשוט צריך ללמוד אותם, לשנן אותם, זה גם לא סיפור. גם ספירת קלפים היא לא סיפור. זה לא צריך להיות גאון מתמטי או בעל זיכרון
אפשר לספור קלפים בקזינו, אפשר לנצח את הקזינו. נתראות בשיעור הבא.